السلام عليكم. السلام عليكم يا شيخ. אנחנו הולכים עכשיו להסתער. אם אני אומר לך לצאת, אתם מיד יוצאים מהמסגד. אנחנו נעתק מגע לתשת חכף, מיד. אתה מפסיק להיות צביקה. חאג' אבו חמזה. חאג' אבו חמזה, נעים מאוד. אתם מהאורדון? נעם, נחנה לאג'יין פלסטינים. ¿Qué es eso? الانتقام من الاستعمار بزهود بدويا צבי חזקאלי בג'יהאד יום הדין סדרה חדשה בקרוב בערוץ 10 אפיק 14 בשלט